מפלגת העבודה צריכה לצאת החוצה ולקרוא לציבור חדש ולהגיע למה שאנחנו עושים בבאר שבע ובקריית שמונה ובמקומות אחרים ולפתוח את השורות שלה. אבל מפלגת העבודה צריך להגיד גם את האמת, אנחנו לא מפלגה של יאיר לפיד, מפלגה שרוצה שלטון חייבת להיות דמוקרטית. מפלגת העבודה צריכה עכשיו, אני קורא לך הרצוג, תקרא לפריימריז בתוך המפלגה ואל תקפיא אותם ואל תשים את המפלגה בפריזר. מפלגה בפריזר היא לא מפלגה שיכולה לקרוא תיגר על השלטון. אני הצטרפתי לפוליטיקה כדי להחליף את נתניהו, כדי להיות חלק מהכוח שמחליף את נתניהו ולשנות את הכיוון של המדינה. וכדי שזה יקרה, קודם כל אנחנו צריכים לעשות את הבחירות הפנימיות בתוכנו, להתארגן שלכל מנהיג שיבחר יהיה תוקף כלפי הציבור שלו, ואז יוכל להיות לו תוקף כלפי הציבור הכללי. ככה הדברים עובדים, וככה אנחנו צריכים לעבוד גם בתוך מפלגת העבודה, ואז תראי שאנחנו נתחיל להעביר. מה אתה רומז? שבוז'י הרצוג לא רוצה לעשות פריימריז? כי הוא מפחד? אני מקווה שהוא לא מפחד, אבל אני אומר, אני קורא לו. לפעמים מנהיג או מישהו מקבל החלטות שגויות. הם הסכימו לדחות. מי זה הסכים? מי זה הם? הוא בשלי. לא, מה פתאום? אני אמרתי להרצוג בחדרי החדרים, ועכשיו זה הולך להיות ברמה הציבורית. אתה רוצה לדחות בשלושה חודשים, אתה רוצה לדחות בכמה חודשים, אין לי בעיה. אני לא קטנוני ולא שום דבר. אבל תקבע פריימריז. לדחות את הבחירות לפריימריז בשנתיים, זה להכניס את המפלגה לפריזר, ולהגיד שבעצם אין פריימריז. אנחנו לא מפלגה כמו של יאיר לפיד, וכמו של ליברמן, תראו כמה מפלגות אין בהן דמוקרטיה. מפלגת העבודה היא מפלגה דמוקרטית. היא קודם כל בוחרת את המנהיג שלה, ואז היא קוראת תיגר על הנהגת המדינה. זה התנאי, וזה מה שצריך לעשות, ואז את תראי את ההתעוררות. ואני קורא לכל המועמדים האלה שקראתי להם בעיתון, שרוצים להקים איזה מפלגת מרכז, מספיק עם הדברים האלה, אשכנזי והחבר'ה האלה, תצטרפו אלינו, תהיו חלק מאיתנו, תזכרו מה קרה כשמפלגת מרכז הלכה, אנשים מאוד טובים, היא התרסקה. יש שתי מפלגות ויש שתי אלטרנטיבות, יש ליכוד ויש עבודה. תחליטו איפה אתם, תצטרפו לאותו כוח, כמו הרפובליקנים והדמוקרטים, ובואו נקרא תיגר על הנהגת המדינה ביחד, וכשיהיו מנהיגים, אתם מפלגה תתעורר.